אומר בעל הסולם הרב אשלג, הרב אשלג זכר צדיק לברכה, אומר העבודה של האדם בעולם הזה אפשר להסתכל עליה בכמה וכמה בחינות, בכמה מישורים. אחת הנקודות היסודיות והעמוקות זה כשאדם לומד להרגיש ולהבין את זולתו. כשאדם נולד, אנחנו רואים ילדים, הם מרגישים את עצמם. כל העולם בעצם מסתובב סביב עצמם. תהליך ההתבגרות שלנו, הבגרות הנפשית שלנו זה שאנחנו יכולים גם להבין את השני, להכיל את השני, לוותר מעצמנו למען השני. אומר הרב אשלג שלמעשה זה עיקר העבודה של האדם בעולם הזה, זה לתקן את מידת האנוכיות, האגואיזם, האגוצנטריות, שאדם רואה את עצמו כמרכז העולם וכולם צריכים לשרת אותו. ולמעשה השלמות של הדבר הזה שאדם הופך להיות משרת של הזולת. ואדרבה, זה עם העלתו של האדם, שאדם מתוך עצמו רוצה לתת לזולת, לעשות חסד עם הזולת, להכיל את הזולת, להבין אותו, זה מעלת האדם. הקדוש ברוך הוא ברא בריאה עם סדר, עם חוקים. העיקר העבודה שלנו על מידת האנוכיות שלנו זה הבית היהודי. בתוך הבית היהודי למעשה כל הזמן אנחנו עומדים בתוך ההתמודדות הזאת. מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם, ברא את חווה, ברא איש, ברא אישה. לאיש יש תכונות אחרות לגמרי מהאישה, הנפש בנויה אחרת. הגבר בדרך כלל בטבעו יותר שכלי, האישה יותר רגשית. והרבה פעמים כל אחד רואה את הדברים בתוך הבית בזווית אחרת לגמרי. אחת העבודות הגדולות ביותר שלנו זה שאנחנו יכולים לחשוב על זולתנו. ובבית זה בא לידי ביטוי, ההתמודדות הזאת כמעט כל יום. שאנחנו רוצים מהלך מסוים, אבל הבן זוג או הבת זוג רוצים מהלך אחר. וחושבים שככה זה צריך להיות. ולפעמים, הבעלים הרבה פעמים מתמודדים שאם הם לא יעשו בעצם, ילכו לפי רצון האישה, אז או שהיא תיחס, או שהיא תהיה עצובה, תיכנס למצבים רגשיים, ואז בלית ברירה מוותרים, כי לא רוצים להגיע למקום הזה. אבל באמת אנחנו צריכים לדעת שמשמיים מסובבים לנו את המהלך הזה, כדי שנלמד איך להתגבר על האנוכיות שלנו. שנבין, אנחנו לא מרכז העולם שכולם צריכים לשרת אותנו. ואדרבה, אנחנו מחפשים איך אנחנו יוצאים מתוך נקודת האנוכיות כדי להעניק לזולתנו. זה מובא במדרש שזה שורש עם ישראל. מידת החסד ומידת הנתינה. והבית היהודי זה המקום שבו אנחנו עוברים למעשה קורסים, סדנאות וטירונות בעבודת המידות. בתיקון של האנוכיות שלנו. לכן, להקשיב לשני, לתת לשני, צריך לדעת, זה עבודה מאוד מאוד גדולה מבחינה רוחנית. הרבה פעמים מספרים לי, הבעלים, וגם אני עובר את זה, שלמה אני צריך כל כך הרבה לוותר, למה אני כל כך הרבה צריך לתת. צריך להסתכל לזה אחרת, אדרבה. לשמוח בזה שאנחנו צריכים הרבה לוותר ואנחנו צריכים הרבה לתת. מדוע? כי כך אנחנו שוברים את מידת האנוכיות שבתוכנו.